עצור ברגע זה! אף אחד לא לוקח לו בבית הארוחה? טוב, אני ארוחת 10. הסנדוויץ' בסדר. אתה לא תתחמק ממני ומהשפוטים שלי! הסנדוויץ' אומר אחרת. אתם שומרים במסדרון, אתה מעקיף את המורה. זה הסנדוויץ' שלך ששוב לקחת, שבב. ברור, אני כבר התבגרתי. אני לא עושה שטויות כאלה. זאת הייתה שטות! נכון מאוד! תודה רבה לך, קופיקו. אני חייב לך. קדימה, נלך לאכול את הסנדוויץ'. היום, כשקמתי בבוקר, אמי הכינה במיוחד את הסנדוויץ' שאני אוהב כל כך. ואז 5 דקות אחר כך קרה דבר כה נורא, לשים את הסנדוויץ' שכחה. תביא איתו, ארוחה! וכך פלצו לו כך, אבל זה טעים יותר. רד משם למפגר! אני ארד מפה, חבר'ה לדלת 3. תודה רבה לך, קופיקו. אנחנו המלכות של הכיתה, ואנחנו מציעות לך שתיתן להם את הארוחה. מצטער מאוד בנות, אין לי מה לזלול, אז תתן לי שצריך לאכול. עכשיו אני אסתתר לי מאחורי הבריון. אוי, למה אתה התכופפת טיפשון? סליחה שדרכתי עליכם, פשוט יש פה בריונים שאחריי הם רצים. מה אתה גונב לי? קופיקו, קראתם לי? זה רק סנדוויץ' קטן, שוב גונב לילד שובב. אמא לא מלכדה, לא מכיר אותה, נחזור אל העניין. היו! קוף משוגע! רגע, אבל אנחנו משוגעים יותר! אוי לא, הם כבר הגיעו. אותי הם עכשיו יהרגו. יש פה את המדרגות. אסתתר בתוך הבניין. אפול ישר מהחלון עם העפיפון ועם הסנדוויץ' כמובן.